כן. זה קורה לכולם. אז תמשיך. עושה אולי כוס מים, לשתות. התחלת לספר? בכל זאת שמת מוקדם, הלכת לדוג? כן, כן. התחביב הזה אני לא מוותר. הפעם תפסתי יותר דגים מתמיד. באמת? מה, היה לך מזל? לא, לא מזל. שיילוק. מה הכוונה? שיילוק. לא מכירה? שייקספיר. אלבון. ודגים. מתים על חתיכות בשר. אוקיי, איך זה קשור? נגמר לי הפיתיונות של הדגים. אז נסעתי לחנות. עכשיו ראיתי מרחוק שהכביש פנוי, רמזור ירוק, נתתי פול גז. אז אחד מאלה, הזונות האלה הנוצרים, נכנס לי לנתיב, החליט לעצור בכתום. הרס לי את כל השוונג. מעך לי את המקדימה של האוטו. זו התאונה. תאונה, כן. מעך לי את כל המקדימה של הפולקסווגן, אני אומר לך. אוקיי. תמשיך. ואין מה להמשיך. רוצה שנחליף פרטים. מה אני צריך? מה אנחנו צריכים מישהו שיתערב לנו שיבוא באמצע? אמרתי לו שייתן לי כסף על כל המקדימה של הפולקסווגן, ונסיים עם זה. הוא לא הסכים. אין זונה, התחיל לקלל אותי. לקלל. במדינה שלי, הוא אומר לי, יהודי מסריח? מי חושב שהוא? מחליף פרטים הוא רצה. נתתי לו את הפרטים. אמרתי לו שאני אח של דובי קרטוצקי. ואם עד מחר, הכסף לא אצלי, אני מוריד ממנו חתיכה. חתיכת בשר. חתיכת בשר. בשנייה הוא החזיר אותי לילדות. ילדים היו צוחקים עליי, כי אני יהודי. את יודעת איך הם היו קוראים לי בכיתה? שיילוק. אבל אני בטוחה שאם הוא יאחר לשלם, אתה לא באמת תחתוך ממנו חתיכת בשר. לא? מה בכלל תעשה עם חתיכת בשר כזה? זה יכול לשמש כפיתיון לדגים, לא? וגם, אם זה לא יאכיל שום דבר אחר, כן יאכיל את הנקמה שלי. הוא הפיל עליי חרפה, בושה. הוא עמד ביני ובין 500,000. הוא צחק להפסדים שלי, לעג לרווחים שלי. הוא ירק על העם שלי. חיבל בעסקאות שלי. קירר את החברים שלי, חימם את האויבים שלי, ומה הסיבה? אני יהודי. אני יהודי. אין עיניים. פסיכופת. הוא הכיל בזה דגים. אין ידיים. תכונן לכניסה. איברים, גוף, רגשות, חושים, יצרים. היהודי
לא אוכל את אותו האוכל? נפצע מאותו הנשק? חשוף לאותן מחלות? מתרפא עם אותן תרופות, חם לו וקר לו מאותו החורף והקיץ, כמו הנוצרי? אם תדקרו אותנו, לא נדמם? אם תדגדגו אותנו, לא נצחקק? אם תרעילו אותנו, לא נמות? ואם תעשו לנו עוול, לא ננקום? אם אתם דומים לנו בכל השאר, אני אדורים לכם. איזה יופי, אבל אני נוצרי. למה הפגיע ממנו? לפי החוק הנוצרי. אוי, גם. הנה כמך. מעשה הנבלה שתלמדו אותי? אני היוסף. תהרגו אותי אם לא אתעלם מעל המורים שלי. אשתו בבית, צריך לדבר איתה. אחי, זה בחוצת העיר! בסדר, תפרסמו בעיתון! מי שיגע בפולקסווגן שלי, לא יתפלא שיהפוך לפיתיונות.